משנה מהן עמדותיי, כל אני אדם ש... אני מאמין בגאולה ומאמין בביאת המשיח. נכון שאני לא כל יום הולך לחלום ומסתכל ואומר זה לא החמור הזה, זה החמור הבא, אבל בגדול זה מה שאני... מצפה לו. כן, זה מה שאני מצפה לו, אמיתי. לכן אני... החיבור שלי לארץ הוא הרבה מעבר. בשבילי, אני, כשאני מסתובב בארץ ובשומרון, אני קורא תנ"ך. זה לא... בדיוק סיימתי את מלכים ב' קפה ונכנסתי את ישעיהו. בשבת הזאת. מאוד מקפיד, זה חלק... יש כאן בנות שגם לומדות. זה חלק... דרך אגב, ספר, שמתי לב, פרק א' בישעיהו, יש בו את הכי, אני חושב, זה הפרק עם הכי הרבה ביטויים של חיי היומיום. זאת אומרת, כל מיני ביטויים שאתם מכירים על זה, בפרק אחד, כמעט יותר מכל פרק אחד. ולכן, האמת, אני ממש מתנצל שזו הייתה התחושה, זה האמת, לא קרה לי במחשבה הזאת. נכון, צודקת, אני לא יכול לדעת. אני אדם מאוד ישיר. אני אומר, אני מקבל בהכנעה את הדברים שאת אומרת. זה לא נכון היה מצדנו לעשות את ה... לא הפרדה, זה כמו...